רגע, תביא לי, את לא יודעת. אבל אמא, זה לא עכשיו, למה עכשיו? לא, שמים קודם את החוט. בגלל איך להתפרק. לא, אבל אוריה, אל תעשה חזק. שתיים, לא? את רואה אפשר עכשיו לשים עוד אחד כאן? ואז לעשות שתיים במכה? כן. זה עולה. ואז תראי, שמים את הבליידים, ואז אחד מחזיק. אני מחזיק, ואז בום, משגרים. יפה, רגע, את... שירה יכולה גם לשגר וגם אני. ואז אני יש את הבליידים נלחמים. אם את יודעת שהוא שואף כוח? שצריך מישהו סליחה, כאילו זה לא... עוד אחד. למה לך? תשימו שתיים. אתה רוצה פה? כן.